פרק מ"ג. ויהי ככלות ירמיהו לדבר אל כל העם את כל דברי אדוני אלוהיהם, אשר שלחו אדוני אלוהיהם עליהם את כל הדברים האלה. ויאמר עזריה בן הושעיה ויוחנן בן קריח וכל האנשים הזדים אומרים אל ירמיהו, שקר אתה מדבר, לא שלחך אדוני אלוהינו לאמור, לא תבואו מצרים לגור שם. כי ברוך בן נריה מסית אותך בנו, למען תת אותנו ויד הכסדים להמית אותנו, ולהגלות אותנו בבל. ולא שמע יוחנן בן קריח, וכל שרי החיילים, וכל העם בקול אדוני, לשבת בארץ יהודה. ויקח יוחנן בן קריח וכל שרי החיילים את כל שארית יהודה אשר שבו מכל הגויים אשר נדחו שם לגור בארץ יהודה, את הגברים ואת הנשים ואת הטף ואת בנות המלך ואת כל הנפש אשר הניח נבו זר אדן רב טבחים, את גדליהו בן אחיקם בן שפן, ואת ירמיהו הנביא, ואת ברוך בן נריהו. ויבואו ארץ מצרים, כי לא שמעו בקול אדוני, ויבואו עד תחפנחס. ויהי דבר אדוני אל ירמיהו בתחפנחס לאמור, קח בידך אבנים גדולות, ותמנתם במלט במלבן, אשר בפתח בית פרעו, בתחפנחס לעיני אנשים יהודים. ואמרת עליהם, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הנני שולח, ולקחתי את נבוכדרצר מלך בבל עבדי, ושמתי כסאו, ממעל לאבנים האלה אשר טמנתי, ונטע את שפרירו עליהם. ובא והיכה את ארץ מצרים, אשר למוות למוות, ואשר לשבי לשבי, ואשר לחרב לחרב. והצתתי אש בבתי אלוהי מצרים, ושרפם ושבם, ועטה את ארץ מצרים כאשר יעטה הרועה את בגדו, ויצא משם בשלום, ושיבר את מצבות בית שמש אשר בארץ מצרים, ואת בתי אלוהי מצרים ישרוף באש.